אני לא עונה. לא, לא, אבא, אבא, אבא. מה אתה עושה? הלו. הלו. מי זה? לאן הגעתי? זה סופר פאר. כן, אתם טסתם תוכי. אני אשאל רק רגע. שנייה, בסדר? זה 24/7. יש לכם... וואלה אחי, אני לא יודע, במקרה עניתי לך, אני לקוח פה, אז לא נעים, פתוח כל הזמן, תבוא. לא, יש לי שאלה לרוקח, הוא לא לאחר? אני אגיד לו, רגע. שנייה. What the fuck? רגע, שנייה. הלו. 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 הנה, כן. תגיד לו לאן להתקשר. אל תסגור סתם. יפה. אולי הוא רוצה משהו. מה אתה צריך לשאול? יש כאן כדור לזינון. בטוח? בטח, יש בסוף. תבוא. בטח שיש. אני קוראת לך.